שוב שלום לכם. איך אתם מזמינים חופשה בבית מלון? מתקשרים לסוכנות נסיעות או מזמינים ישירות דרך המלון עצמו? בדיקה שלנו מגלה שבניגוד לכל היגיון ולכל חוקי הכלכלה, דווקא הזמנה מסוכן משתלמת יותר. אבל ידוע כי לממצאים. חופשה בישראל היא בילוי לא זול במיוחד, לא פעם תאלצו להיפרד מסכום ששווה לקפיצה קטנה לחול, אבל מתברר שאם כבר החלטתם להישאר, כדאי שתחפרו קצת לעומק. הסיבה, בסוכניות הנסיעות ובמוקדים של המלונות עצמם, יציעו לכם מחירים שונים לגמרי בעבור אותה חופשה. שימו לב, כך תוכלו לחסוך מאות שקלים בקיץ הזה. איך אתם יכולים לתת לי את זה ביותר זול? שאנחנו מעמלה, ואנחנו מורידים מהעמלה שלנו ללקוח. זאת אומרת שאם אני עכשיו מוכר לך בבית מלון, המלון לוקח ממני פחות כסף, ואני נותן לך את הפחות מהפחות כסף, נותן לך יותר מחצי. בדקנו שורה ארוכה של מוקדי הזמנות, גם של המלונות עצמם וגם של סוכני הנסיעות. הפערים מדהימים. ניקח למשל חופשה במלון הנסיכה אלעד של רשת ישרוטל לזוג ושני ילדים. על שלושה לילות בסוף החודש על בסיס לינה וארוחת בוקר, ביקשו מאיתנו בקשרי תעופה קצת יותר מ-5,700 שקלים. במלון היינו משלמים על אותה חבילה יותר מ-6,000 שקלים. במרכז ההזמנות של רשת פטל נתקלנו בתופעה דומה, התעניינו בחופשה של 4 ימים במלון הרודס פלאס, השבנו את ההצעה שניתנה לנו לזו שקיבלנו באיסטה, ושימו לב מה קרה כשאמרנו למוקדנית של המלון שההצעה שלה יקרה יותר. באיסטה אני רואה שיש את אותה הצעה ב-4,800 שקל. הבנתי. אוקיי, מה שאני יכולה להציע לך זה עוד 3% הנחה, ואז יוצא לך 4,713. יותר זול מאתר? יותר זול מאיסטה? יותר זול מאתר שלנו? את יכולה לבדוק את זה. וגם סוכני הנסיעות יודעים יפה מאוד כמה להציע לנו כדי להיות זולים יותר ממרכז ההזמנות של המלונות. לך הנחה זה 1,875 שקלים. הנחה של 6% מעבר למחיר של המלון דוש. מה, במלון יבקשו ממני יותר? 1,995 שקלים. בלאונרדו אין ים המלח ביקשנו להזמין חופשה של 3 לילות לזוג על בסיס לינה וארוחת בוקר. בסוכנות הנסיעות הציעו לנו את החבילה ב-1,980 שקלים. במרכז ההזמנות דרשו על אותה חבילה 2,100 שקלים. בדן אלת ההפרשים נמשכים, 4,085 שקלים אם תזמינו דרך סוכן. במרכז ההזמנות של המלון המחיר כבר מגיע ל-4,300 שקלים. ובישרוטל גנים ים המלח, אותו סיפור, סוכנות הנסיעות הציע לנו את החבילה ב-1,875 שקלים, במרכז ההזמנות של המלון דרשו כמעט 300 שקלים יותר. סוכנות זה משהו אחר, סוכנות בגלל שיש להם לסוכנים המלון, הם יכולים להוריד מעצמם את המלון ובעצם לעשות לך מחיר יותר זול, אבל אני לא יכולה כי אני אסנות אל ישיר. אז למה שאני אקנה מכן בעצם? נכון, זה באמת מוצא אפשר למצוא גם נקודה חיובית בסיפור הזה, אבל רק אם מחפשים אותה ממש טוב. בשתי הזמנות שניסינו לבצע מתוך 14 הצלחנו לגרום למוקד ההזמנות של המלון לתת לנו הצעה נמוכה יותר מהסוכנות. אז לפני שאתם יורדים לאלת, כדאי שתנסו גם להוריד את המחיר. שלום לשמואל צוראל, מנכ"ל התאחדות המלונות. שלום וברכה. טוב, אתה יודע, זה די מטורף. איך זה יכול להיות שדווקא במקום שיש בו סוכן שעוד אמור להרוויח, מקבלים מחיר יותר נמוך? זה לא כל כך מטורף. סוכן אמור להרוויח, ובשביל שהוא ירוויח הוא צריך לעשות כמה דברים. הוא צריך לקנות חדרים בכמות גדולה מראש, ולקנות אותם זמן רב מראש. כשהוא עושה את הדבר הזה, מחירו, בגלל הכמות ובגלל הקדמת הזמן, הוא הרבה יותר נמוך. יש לו גם מרווח של עמלה. ואז יש לו יכולת אכן לשחק עם המחיר ולהוריד אותו. אז באה המסקנה שלי בתור צרכנית, נופשת פוטנציאלית, לא להתקשר אף פעם לבית המלון, ללכת ישר לסוכן, לא? התשובה הזאת הייתה נכונה אם היינו באמת בודקים אותה לאורך כל השנה. היא רחוקה מלהיות נכונה. אנחנו בודקים את הבדיקה הנוכחית על חודשי השיא של השנה, כשתפוסת המלונות מאוד גבוהה והקנייה המוקדמת, בגלל שחודשי יולי-אוגוסט זאת חופשה מובנית, הם בהחלט מתבצעים הרבה זמן מראש, כך שמחירי הרגע האחרון הם בדרך כלל הגבוהים ביותר. לעומת זה, ביולי, באוגוסט, בחורף, תהיה תמונה כן אחרת. בוודאי. אני חושב שבחודשי ינואר ופברואר תתקבל תמונה אחרת לחלוטין. אין לנו מטרה להתחרות בסוכני הנסיעות. אם הלקוח... לא, כי לפי המחירים שהצגנו, ממש אין לכם מטרה, פשוט עדיף ללכת לסוכן, ואני שואלת אותך אם גם המסקנה המתבקשת השנייה, זה אם כבר מתקשרים לבית המלון, אז להתמקח, כי ראינו שלנו זה עזר. אני בעצה לצרכנות נכונה, גם לבתי המלון, כמו לכל מוצר אחר, תבדוק,
תקדים את ההזמנה שלך, תכוון אותה לעונות שפל ולאו דווקא לעונות C, ואם אין לך ברירה בעונת C, תעשה את זה מוקדם ככל האפשר, ותבדוק ותשווה. אפשר להשוות היום ישר במלון, אפשר להשוות באתרי אינטרנט, אפשר להשוות את זה סוכני הנסיעות. ימצא הלקוח את המחיר הנכון, הטוב ביותר, המתאים לו, בו הוא יבחר. זה תמיד נכון. עוד עניין ברשותך, אתה יודע, חברת תיירות בינלאומית בדקה ומצאה שלילה במלון בתל אביב עולה כמעט 1,020 שקלים, לילה מהיקרים בעולם. ושוב עולה השאלה, לא הגזמתם? אני לא חושב. אני חושב שבימים הקרובים, כשתתפרסמו מסקנות הוועדה להוזלת מחירי הנופש בישראל, והסתבר שמלונות ישראל פועלים בעלות שהיא מעל 20% מהארצות היקרות ביותר באירופה, עלות תפעול של 20% יותר, אולי אז תתברר התמונה למה כל כן. כך יקר אצלנו. עכשיו, בדיקה כן, של ברור. מלון אחד ברגע מסוים היא לא נכונה. אתמול התפרסמה כתבה מאוד מעניינת. מחירי המלונות בלונדון לקראת האולימפיאדה. טוב, לאולימפיאדה לא נצליח להיכנס עכשיו, אבל אנחנו יודעים שהמחירים כאן די גבוהים לקראת הקיץ הקרוב, ונמתין בסבלנות לתוצאות של המחקר ושל הוועדה שאתה מדבר עליה. עוד נזמין אותך לכאן. תודה רבה לך. בשמחה רבה, תודה. עניין הבא, בזמן...